11, אבל לא חשוב. דולב, לא לאבד את זה, יובל. פס, עוד פס, זה חכים טוב, אבל רגוע. אין ברור שאפשר לסגול, כולם משתגעים, רוצים לסגול. בומבה לשם. בומבה, פרוך. נו, פרוך, טוב! טוב, לא נורא, לא נורא, ילד. יופי של ביתה. מה, הוא שמאלי זה? לידור, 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 לידור! התפלק לו. שקד, ייקח את זה, שקד, ייקח את זה! צח ימין, אילי! זה קדימה, זה קדימה, יובל, זו קדימה! צח ימין, אילי! כן, זה כדורגל! כן! טוב, טוב היה, הוא ירד! יופי, לחץ, לחץ! לחץ, אילי, שלך, אילי! יופי, כפיר! יאללה, עוד לחץ, עוד! איך שקד, אילי? שלנו, שופט!